ואיך התטא הילינג בעצם מביא אותך לזה? תטא הילינג היה לי, אנשים אולי לא כל כך הבינו את זה, אבל מבחינתי תטא הילינג וודנטה ויוגה זה אותו דבר. כי זה דרכים שמקרבות אותך לעצמך, זה דרכים שמחברות אותך עם הבורא, וזה דרכים שמתמקדות בשירות לזולת כבסיס רוחני. אז יש לזה כל מיני ביטויים. בעולם היוגה, אתה יודע, יש תרגולים שאין בהם קשר לתטא הילינג, ולהפך, התטא הילינג מתעסקת ברגשות, כשביוגה אתה לומד איך לשלוט ברגשות. בשבילי זה שני תרגומים של אותו הספר. מכיוונים שונים לגמרי. כן, כן. ובעצם אתה רואה בזה אולי איזושהי השלמה לדרך הזאת שבאת ממנה, האשרמיסטית של היוגה? לגמרי כן, כי התטא הילינג באה ואומרת לי, אתה התכשיט. אתה התכשיט. אתה זה שראוי. אתה ניצוץ של הבורא. אתה ראוי לטוב, אתה ראוי לשלום, אתה ראוי לשמחה. כשיש כל כך הרבה מחשבות ורשמים בפנים שבאים ואומרים לנו את ההפך. שזה, אתה יודע, אנחנו גדלנו בתרבות שרגש הוא משהו keep away from. אל תדבר על זה, זה טאבו, אתה יודע, יש מקומות שבהם אתה מסתובב, אתה אומר למישהו מה שלומך, זה כאילו לא מכובד. אתה חודר לו לפרטיות. פה בארץ לא הבינו את זה, כי אנחנו מאוד בפנים. אבל באירופה זה משהו שאני כל הזמן פוגש. לכל תרבות יש את האיכויות שהן מהוות את הבסיס של מה שאחר כך נראה כאישיות, סליחה על החלוקה, אבל אישיות גרמנית או אישיות הודית או אישיות, יש כל מיני מאפיינים, כמובן שבתוך זה יש את כל המגוון, אבל יש כל מיני מאפיינים שאתה רואה שוב ושוב. אחד מהדברים המרכזיים בדרך המערב זה ההסתר של הרגש. עכשיו הדבר הזה יוצר מחלות. אז העבודה שלי זה להראות שמותר להרגיש כל מיני רגשות במקביל בלי שזה יהפוך אותי למשוגע, שמותר להרגיש ועדיין להישאר ממוקד מטרה. זה עולם ומלואו. מה זה אומר להרגיש רגשות במקביל ולא להיות משוגע? לצחוק, לשמוח וגם לכאוב באותו הזמן. סבתא שלי נפטרה לפני כמה חודשים. צחקתי ובכיתי. צחקתי כי סוף סוף היא השתחררה מהסבל הזה. ובכיתי כי היה לי נורא עצוב להיפרד ממנה. וזה מתקיים במקביל בלי סתירה? וזה מתקיים, וזה בלי סתירה. זה ברור שברגע נתון אתה תרגיש יותר מרגש מסוים, וברגש אחר הפוקוס שלך עובר לרגש אחר. אבל הם כולם מתקיימים שם. רגש באמת זה לא דבר ליניארי שאתה יכול למדוד, אוקיי, עכשיו אני 80% צחוק, 20% עצב, זה הכל באיזה... נתחיל מזה שכל העולם הוא לא ליניארי, אנחנו מדמיינים אותו ככזה, אבל הוא כל כך לא. נשב איתך, שאלתי אותך מקודם בן כמה אתה. אני יושב עם אנשים ולא משנה בני כמה הם, תלוי בווייב שהם מביאים, אני יכול להרגיש כמו ילד קטן ליד איזה מישהו מבוגר. עכשיו אני בן 41, אבל אני מרגיש כמו ילד בן 16. אני תמיד הרגשתי, כאילו כשהייתי קטן הרגשתי זקן, היום אני מרגיש ילד. זה הכל כל כך אינסופי. יש כל כך הרבה רשמים שאתה לא יודע מאיפה הם מגיעים, אבל הם מגיעים מאינסוף מקומות. אם הם מגיעים מתוך הנפש שלך, הם מגיעים מתוך ה-DNA שלך. זיכרונות של אבות אבותיך נמצאים בתוך הגוף הזה, בתוך בלוטת האצטרובל. כל האינפורמציה שם. עכשיו, בן אדם שיש לו רגישות למקום הזה, לכולנו יש את הרגישות הזאת, אבל למי יותר ולמי פחות במודעות שלנו, ועד כמה זה מפותח. אבל אנחנו יצורים אינטואיטיביים, והרגישות הזאת, להרגיש מה באמת קורה איתי עכשיו, ואז מה אני מביא איתי לאן שאני מגיע, זה כל כך חשוב בשביל האותנטיות. ואם אין אותנטיות, אז אין אמון, ואם אין אמון, אז לא נשאר לבן אדם כלום. הוא באכזבה.
ובעצם התטא הילינג עוזרת להחזיר את כל אלה, את האותנטיות? זה לא תטא הילינג עוזרת להחזיר, זה עוד כלי שעוזר לעשות את זה. אני לא, שואלים אותי אם אני עובד בתטא הילינג, לא, תטא זה גל מוח, הילינג זה ריפוי. תתחבר לגל המוח ודרכו יש לך גישה לתת המודע. ושם אתה יכול להבין מהם המהלכים הפנימיים שמובילים אותך להתנהל בצורה מסוימת. אתה לוקח בחשבון שכל דבר שמתרחש בחיים שלך זה איזושהי קריאה של הנשמה. כדי לעבור שיעור, כדי להתפתח, כדי ללמוד, כדי לגדול. גם אם נגיד נשבר לי הבקבוק בדיוק שקניתי מחוץ לסופר ונפל כן, והתרסק. גם זה חסד של הבורא. כי זה הזדמנות. כל רגע זה הזדמנות. ובהזדמנות הזאת אתה יכול לבחור מה אתה עושה. אז אתה יכול להתעצבן, אתה יכול לכעוס נורא, ואז כילית קצת אנרגיה, חבל. אתה יכול לקחת נשימה, להיכנס, לקנות עוד בקבוק, למלא אותו במים ולשתות, ולהמשיך ביום שלך. ולהבין שהייתה לי כאן בחירה. יכלתי לתת לדבר הזה לחרפן אותי ולשגע אותי, והתוצאה של זה בדרך כלל אש ותמרות עשן ולירוק אש של הסביבה שלי, שזה תמיד לא מגניב. ואתה יכול לעשות את זה אחרת, לסיים את זה עם חיוך. להבין, אוקיי, אני לא יודע, אפילו אם אני לא יודע מה למדתי כאן, סביר להניח שיש כאן איזשהו לימוד, אני פותחת את עצמי כדי לקבל על זה השראה מתישהו. יש בזה משהו מאוד משחרר בגישה הזאת. כן, פרס אמר משהו על זה שאתה יודע, פסימיים ואופטימיים, שניהם בסוף מתים. זה לפחות נהנה מהחיים שלו. יפה. כאילו, look at the bright side, look at the dark side, it's up to you. אני באמת מעדיף להסתכל על ה-bright side, כי לשם הכל עולה, וגם כל מה שצריך לצוף צף לשם, וברגע שחושך נוגע באור, הוא הופך לאור. אתה בעצם עושה גם מוזיקה שלך, נכון? כן. תספר לנו אולי קצת איך נראה התהליך מבפנים של היצירה, של המוזיקה שאתה מביא. אני אף פעם לא תפסתי את עצמי כיוצר עד שהבנתי שיצרתי כמה קטעים. כי הרבה מהמוזיקה שאני עושה היא מבוססת מקורות, אם זה המקורות היוגיים או המקורות היהודיים. כל המוזיקה ההודית, כל הצד הזה, כל שירת המנטרות זה בכלל בעניין של תרגול רוחני. אז גם שם לאורך השנים תמיד יצאו כל מיני מלודיות, אבל לא התייחסתי לזה כיצרתי משהו, לא, זה לא היה עוד לא היה לי את הביטחון להגיד את זה. וכשהתחלתי להיות יותר מודע לזה, ליצירה שלי, לאורך השנים מה שאני רואה, אין המון קטעים שלי בחוץ. וכל אחד מהם, ויעידו חברים שאני עובד איתם כשאני עובד על הקטעים, כל אחד מהקטעים האלה לוקח לו שנים לצאת. בדרך כלל יש איזה תהליך של דגירה שהוא יושב במגירה איזה 1.5 שנה, לפני שבכלל אני נזכר בו כדי להוציא אותו. הוא מחויב בתהליך הזה? של 1.5 שנה לשבת במגירה? זה לא מחויב, אבל בוא נגיד שזה ביותר מיצירה אחת, זה בדיוק מה שקרה. שזה קודם כל היה איזשהו תהליך שהיה צריך לשבת, ונגיד שכמעט בכל פעם שיר שיצא זה יצא בלחץ חברים, כי עם חברים אני כן יושב ומנגן, אנחנו שבט של הרבה מוזיקאים, גם מטפלים וגם מוזיקאים שאני מחובר איתם. ולא פעם ולא פעמיים יצא לי לשבת עם שכן ופשוט להיכנס למוזיקה. ככה יצרנו ביחד הרבה דברים. אז זה מין תהליך מתמשך כזה, ויש שם, צריך אני חושב כל פעם לעזור את הביטחון שלי, כדי להוציא את הדבר. זה לא בא לי בטבעיות, יותר נוח לי להביא דברים עתיקים, שאני נותן להם את האינטרפטציה שלי. ולאורך השנים כששאלו אותי, הייתי אומר הרבה פעמים שהכל כבר נכתב, אז מה אני אבוא ואני אחדש? ובעולם המוזיקלי שלי, נגיד, הרבה מהדברים שאני עושה הם דברים שלי, שירת המנטרות, אבל אני גם עובד עם עוד מוזיקאים, למשל בקוואליה, שזה הרכב שאני שותף לו.
והחבר שאיתו אני יוצר, שאנחנו יחד שותפים בפרויקט הזה, ירון פאר, זה מעיין שלם של יצירה שכל הזמן רק אינפורמציה יוצאת שם, שירים חדשים, לחנים חדשים. אז עוד יותר אני עם הביטחון שלי של לצאת כשלבן אדם זה יוצא ככה. אבל אני חושב, יותר מהכל, זה בגלל שהמוזיקה היא למטרת ריפוי, אז אני מעדיף להעמיק עם אותם דברים הרבה מאוד זמן. אני יכול במשך 4-5 שנים, בסשנים שאני עושה, לשיר בדיוק את אותו השיר. והוא רק מעמיק לי. מי שנמצא סביבי וגר סביבי בדרך כלל הוא כבר די, לא יכול יותר לשמוע את השיר הזה. אבל I stay oblivious to it, כאילו זה לא נוגע בי בכלל, זה לא פוגש אותי בסלף-אסטים, כאילו של מה הם חושבים שאני שר את אותו שיר. כלום, אני בתוך זה ואני שר אותו ואני רק מעמיק בו. אחד מהגילויים שהיו לי, מקודם ישבנו, עשינו הפסקה בהקלטה וישבנו במרפסת. ודיברת, אתה הזכרת את היוגה איך שביוגה אומרים, תעשה ככה, תקבל ככה. אז אחד מהדברים שאני גיליתי לאורך השנים בלימוד שלי את הבהקטי יוגה, זה משהו שכשהבנתי אותו, הלב שלי נפתח בצורה כזאת, הייתה לי כזאת הנחת רווחה. כי כתוב שם שמי שיהיה מספיק ממוקד במנטרה, בחזרה על המנטרה ובמה שזה מביא, הידע ייפתח מעצמו. ואני שונא לשבת ולעשות שיעורי בית, ואני שונא שאומרים לי, לך תקרא את הספר הזה, ואני לא, אני תמיד תפסתי את עצמי כאימפרוביזטור, כאילו אני חייב לנוע במרחב בין כמטפל, כמורה, כשחקן, כמוזיקאי, אני לא יכול בלי אלתור. כל מי שעובד איתי יודע שאני לא מגיע אף פעם עם רשימה של מה הולכים לשיר בהופעה. זה לא, ב-90% מהמקרים זה לא קורה. אין רשימה. מי שעובד איתי יודע איך להיכנס יחד איתי למה שאני עושה. זה הדרישה שלי מהאנשים שאני מבקש שיופיעו איתי בכל מיני הרכבים. אימפרוויז. תחיה את עכשיו, כי פה יש קהל, יכול להתייחס לזה קהל ומופע, אבל בעצם יש כאן קהל קדוש שבא לעשות עבודה רוחנית בדרך הזאת, ובין אם הוא יודע ובין אם לא. כי זה מה שאני מביא. אם באו לשמוע אותי, אז הם באו לקבל את מה שאני מביא. ומה שאני מביא זה בקשה לריפוי, לעצמי קודם כל. אני משתף את הקהל בעניין. אבל אני מבקש לעצמי ריפוי כל הזמן. יש לי מספיק ממה להתרפות. אז יש לי הרבה תפילה. ולכל הקרובים לי, ולכל מי שאני בא איתו במגע, אם זה מטופלים שלי, בין אם זה אנשים שבאו אליי לרגע והלכו וביקשו נס, ואני עם העבודה של לתת היילינג, כי עזרתי להם לכוון לשם, להבין מה זה אומר בכלל נס, איך להתייחס לדבר הזה, איך לשלב את כל מה שהיוניברס מציע לך לרפואה, ולא, אתה יודע, לדחות דבר מסוים ולהגיד רק בדרך הזאת אני אבריא, כי זה כבר מראה שאני שם איזשהו מסך ואני לא רוצה לראות משהו, ואני בעד, בוא נסיר את המסך ונבין מה יש שם. גם בזהירות ובעדינות, כמו במוזיקה שלי, בעדינות, עם יופי. מאוד חשוב לי יופי כשאני מביא משהו. יופי זה משהו אלוהי כזה.